ערב טוב לכולם. אמ, אז ככה, המילה אינסולמנט, היא בעצם ירדה בזמן שכתבתי וחקרתי את הנושא, ירדה המילה אינסולמנט. אינסולמנט זה בעצם כמו יהובה, שזה היה, הווה, מתהווה, בנושא הנשמה. זאת אומרת, איך הנשמה עוברת תהליך של התגלמות וביטוי בממד הפיזי. אז המילה אינסולמנט זה כמו המילה embodiment, איך אדם מגלם, חי, מתחבר לגוף שלו, אותו דבר יש את האספקט הנשמתי. הגעתי למילה הזאת ובכלל לגוף הידע הזה, זה התחיל בערך לפני 10 שנים, שהתחלתי פשוט לשבת לכתוב כתיבה אוטומטית וזה פשוט ירד. ירד מודל מקסים, אני חושבת, שלא רק אומר, אוקיי, יש נשמות, אוקיי, יש לנו את ממד האלוהות, ממד הנשמות, ממד האישיות, הכלי הפיזי, אבל איך זה בדיוק עובד אחד עם השני. עכשיו, הרקע שלי הוא רקע הנדסי, אז אני מנתחת ועבדתי במנתחת מערכות מידע, ועבדתי בתחום של הייטק שנים רבות, אז התשובות האלה של, או ההתבוננות, שיש אספקט של נשמה ויש אספקט של אלוהות ויש אספקט של אישיות ואנחנו חיים את החיים האלה, לא ממש סיפק אותי. אז התחלתי לשאול שאלות בזמן שאני כותבת, ואז התחיל לרדת גוף ידע מרתק. קשה לי עכשיו ככה על רגל אחת להביא אותו, הכל נמצא דרך אגב באתר natalizaytuni.com שזה באנגלית, אבל בעצם ירד איזשהו גוף ידע שמתאר איך אנחנו במרכז של החוויה שלנו יוצרים את המציאות שלנו. אנחנו בעצם באים מאיזושהי נביאה של המקור, הנביאה הזאת של המקור מתחילה להתבדל בממד האיכויות, או בקבלה נגיד, אני לא בקיאה בקבלה, אבל באיכויות קוסמיות, מתוך האיכויות הקוסמיות מגיעות הנשמות שהן שילוב של איכויות שונות, והנשמות האלה מתגלמות בגופים שונים, והן עוברות חוויות, כל הזמן הן עוברות חוויות. הגופים השונים עוברים חוויות. עכשיו, משהו מיוחד בחוויה, שהיא בעצם מפרה את היקום ומרחיבה אותו. אז יש פה איזושהי תנועה, וכמו שאמרתי, כל האיורים האלה נמצאים באינטרנט, ויש איזושהי תנועה של כל הממדים הפנימיים שלנו והסביבתיים, להתהוות מתמדת של הכלי שאנחנו נמצאים בו. אז אמרתי, אוקיי, זה מעניין. עכשיו, יש לי פה עוד המון איורים, כי רוב האינפורמציה, אני התעסקתי בקלרוויינס, שזה בעצם היכולת לראות אנרגיות ולרפא דרך אנרגיות, אז בעצם רוב המידע שמגיע אליי מגיע בתמונות ויזואליות. אז אמרתי, אוקיי, אבל מה הקשר למה זה בכלל רלוונטי לי ומה זה רלוונטי לאנושות, מה המשמעות של זה. אז התחלתי לחקור את הקשר בין התודעה שאנחנו נמצאים בה, החלק האנושי שלנו, התפיסה, האנרגיה, מה זה נשמה, מה זו המהות הזאת שרוטטת ברגע הזה, בכל אחד ואחד מאיתנו, בכל דבר. התחלתי לחקור ולהתבונן מה היחסים ביניהם. והיחסים ביניהם בעצם מביאה איזושהי גיאומטריה. גיאומטריה זה בעצם מיקומים של האנרגיה, של התודעה, של התפיסה, ואיך היא משפיעה על היצירה והחוויה של המציאות. וכל מה שכרגע אני חוקרת וממשיכה לחקור, רוב תוצאות המחקר נמצאות בספרים ומאמרים שאני מפרסמת, רובם באנגלית, בעצם מתבוננת בשאלה איך אני יוצרת מציאות וחובה מציאות. זאת השאלה העיקרית. ומה הקשר שזה בכלל לנשמה? ואיך אינסולמנט, שזה תהליך גילום וביטוי הנשמה, איך אינסולמנט יכול לעזור לאדם ליצור מציאות מהמקום הנשמתי, אוקיי? זו כל ההתבוננות. הנושא הכי משמעותי, או הנקודה הכי משמעותית שהגיעה דרך אינסולמנט, זה שהעולם מתפתח דרך חלקיקי חוויה. אבל מה זה חלקיק של חוויה?
ואיך הוא יוצר עולמות, ואיך העולמות מתחברים אחד עם השני. זו שאלה מרתקת, ותכלס ההזמנה שלי למאזינים ולצופים, זה בעצם שלושה דברים עיקריים. האם אני מכיר את האספקט הנשמתי שלי? זאת שאלה ראשונה. איך אני יוצרת את המציאות שלי? כי לא, יצירת מציאות היא לא ככה זה, ועכשיו זה עובד על כולם. איך אני יוצרת את המציאות שלי? זאת אומרת, מה הגיאומטריה, מה היחסים והמודל והקשר בין מחשבות, אמונות, מעשים ויצירת המציאות, והאם אני מסוגלת לחולל אותה ביומיום שלי. אז זה ככה בקצרה, ואני אשמח לענות יותר מאוחר על שאלות. תודה, תודה רבה. תודה רבה, נטלי, באמת מאוד מעניין, מרתק, וכמובן נחזור.